מתחילים לקצץ לנו כל שנה. גם השנה הולכים להוריד חלק די נרחב מהתקציב, בנוסף למה שהורידו שנה שעברה. אשדוד נחנקנו. לדבריהם של מובילי המחאה, בחמש השנים האחרונות קוצץ תקציב התנועות באשדוד ב-50%. מאוד כואב לי הנושא שמדירים פה את נושא תנועות הנוער ומנסים לדכא אותן. המון שלוחות של תנועות נוער הולכות להיסגר בשנה, שנתיים הקרובות. הם פשוט מקצצים לנו בתקציב, כבר 6 שנים אחורה מתחילים לקצץ לנו כל שנה קצת וקצת וקצת, עד ששנה שעברה הם החליטו לקצץ לנו 30%, והשנה יש דיבור שהם הולכים לקצץ לנו בין 40 ל-50%. התגייסנו ואנחנו עושים דברים מדהימים, כולנו נרתמנו למשימה הזו. אנחנו הנוער שמחנכים את דור העתיד ומשפיעים בקהילה. זה עצוב שהחניכים שלי לא יכולים להיות במקום סגור וצריכים להיות פה בקור, בגשם. זה לא תנאים רלוונטיים לעשות פה פעולות ופעילויות לילדים. זה גרוע, באמת המצב גרוע. פעם ראשונה שאני רואה בני נוער מאשדוד מכל התנועות מתגייסים בשביל מטרה אחת, בשביל להשיג את התקציב שלנו שמגיע לנו ואת המבנים שלנו. אני בתור בת נוער בעיר חושבת שזה הדבר הכי אדיר שקרה בעיר הזו. כולנו היינו שם, כולנו גם נהיה וכולנו גם נמשיך להילחם. הכתבה של דור גפני. בני הנוער באשדוד מחריפים את מאבקם. בשבוע שעבר החלו נציגים של תנועות הנוער בעיר להתייצב במשמרות מחאה מחוץ לבניין העירייה ולחלק מנשרים לעוברים ושבים בעקבות הקיצוצים. הם גם פתחו דף פייסבוק לוחמני שכותרתו אשדוד נחנקנו. מנהיגי תנועות הנוער באשדוד מעלים הילוך. הערב הם מתכננים לתלות ברחבי אשדוד שלטים בהם יביעו את מחאתם על הקיצוץ התקציבי של פעילות הנוער בעיר. השבט שלי חשוב לי, כי אני נלחמת על הבית, כי החניכים שלי חשובים לי, כי הצופים עצמם חשובים לי, כי הכן הוא מקום פעילות נהדר בשבילי. צריך שיהיה פה באמת משהו שישנה את זה. משהו שבאמת ישנה את זה. נחנקנו בגדול. נחנקנו. אשדוד נחנקנו. המחאה הזו היא פשוט דבר מטורף. אנחנו הנוער.